פנס הרחוב, כי בא עצמו לדעת. פנסי התאורה בכבישים עומדים לא רק לכבות ולהידלק בעצמם, אלא גם לאסוף מידע ולנהל את התנועה. ב-8,500 קילומטרים של כבישים בין עירוניים, ישנם היום 110,000 גופי תאורה שאמורים לסייע לנהגים ולנהגות בכבישים. את הפנסים האלה שממוקמים במקומות אסטרטגיים, רוצים עכשיו להפוך לפנסים חכמים. עולם העיר החכמה ועולם הכביש החכם הוא בלתי נגמר. טונדו בתפיסה שלה רואה בעמוד התאורה כנכס לכל יישום של עיר חכמה. חיבורים מדהימים עם רחפנים, עם מצלמות, עם רדארים. מדינת ישראל נהיה צפופה יותר, וזה מכריח אותנו לנהל נכון יותר את הקיים, לנסות ולהתמודד עם הגודש שנוצר בכביש בצורה יעילה. חברת נתיבי ישראל יזמה את אתגר התאורה והחלה בניסוי עם החברות הגדולות במשק. כל אחת מהן הציגה טכנולוגיות שהותקנו על פנסים ויעזרו לנהל את התנועה. כמו למשל זיהוי אירועים חריגים ושינוע כוחות הצלה מרחוק, ספירת כלי רכב, סיווגם ומדידת המהירות של כל אחד מהם. הטכנולוגיות המתקדמות שאנחנו בוחנים כאן היום יאפשרו לנו להגיב בצורה מהירה ויעילה לאירועים שמתרחשים בכביש, מה שיעזור לנו להגביר את בטיחות משתמשי הדרך. היכולת הזאת מאפשרת לנו להגיע לתאונות חס וחלילה, לאירועים אחרים שקורים בכביש, להכווין לשם את כוחות הביטחון ולפעול מהר יותר על מנת לצמצם את ההפרעה לתנועה. המטרה היא להפחית את העומסים, לסייע לנהגים ולנהגות בדרכים, להכין את התשתית לרכב האוטונומי שעוד יגיע, וגם לחסוך בחשמל. הכוונה שלנו בפרויקט הזה לעשות הסבה להחלפת כל גופי התאורה, מגופי תאורה מיושנים לגופי תאורה חכמים, לד. כיום חברת נתיבי ישראל משלמת בשנה 70 מיליון שקלים על צריכת החשמל. לאחר הסבת גופי התאורה אנחנו נשלם כ-50% פחות, כלומר 35 מיליון שקלים. הפתרון הזה, יש לנו 9 תחנות כאלה בגבול הרצועה, מחוברות לרשת הכי מסווגת של צה"ל. גם התחנה, גם הרחפן, גם מחשב המשימה, כולם מוקשבים. פנס התמים לכאורה כבר לא יהיה כזה בעוד כמה חודשים, כשיהיה בו את כל המידע שהוא יאסוף עלינו ועל דפוסי הנהיגה שלנו. Imagine a seamless connectivity, self-orchestrating, from a single node spread over your entire city. מגפת הקורונה גרמה להאצת חזון העיר החכמה בלא מעט מקומות בעולם. מאמסטרדם ועד ניו יורק אפשר כבר לראות טכנולוגיות שנועדו להפוך את הרחובות והכבישים לבטוחים יותר ואת האוויר לנקי הרבה יותר. It can help save energy, reduce carbon emissions, and reduce the cost of equipment maintenance. כאן אצלנו יש עוד עבודה רבה בדרך להפיכת הכבישים לחכמים. אבל פרויקטים כאלה בהחלט מכניסים את ישראל למרוץ הטכנולוגי והסביבתי שתופס תאוצה בעולם.